מסופר במדרש דבר פלא, שכשבני ישראל עמדו למרגלות הר סיני בלילה לפני קבלת התורה, כולם הלכו לישון. בבוקר כשהקדוש ברוך הוא בא לתת להם את התורה, היה צריך להעיר ולהקים אותם משנתם. וזה הסיבה שעד היום הזה נוהגים בליל חג השבועות להיות ערים כל הלילה ולהגות בתורה, כדי לתקן את מה שבני ישראל ישנו אז. שואל הרבי מלך המשיח, איך באמת בני ישראל הלכו לישון לפני מתן תורה? והרי כבר בצאתם ממצרים הם התחילו לספור את הימים עד למתן תורה מתוך תשוקה וגעגועים גדולים ומתוך התעלות רוחנית בכל יום ויום, עד שבערב מתן תורה הם היו בדרגה ותשוקה הכי גדולים למתן תורה, ביודעם שלמחרת בבוקר הקדוש ברוך הוא בעצמו הולך להתגלות אליהם ולתת להם את התורה. כיצד ייתכן הדבר שדווקא אז הם הלכו לישון? מסביר הרבי הסבר נפלא. ידוע שבעת השינה הנשמה מתפשטת מהגוף ויכולה להשיג השגות נעלות שאינה משגת אותם בהיותה בגוף, ובפרט כשהאדם היה עסוק במשך היום בעניינים רוחניים. אז כשבני ישראל היו בדרגה הכי נעלית לפני מתן תורה, חשבו שההכנה הכי טובה למתן תורה היא שילכו לישון, ואז הנשמה תתפשט מהגוף והחומריות ויוכלו להשיג השגות נעלות כהכנה לגילויים הנפלאים של מתן תורה. הטעות שלהם הייתה שלא זהו הכנה למתן תורה. כל העניין והחידוש של מתן תורה זהו בדיוק הפוך. אז ניתן הכוח כן לחבר את הרוחניות עם הגשמיות ולהכניס קדושה בתוך הגוף וגשמיות העולם, וכך להכשיר את העולם לתכלית בריאתו, שזהו נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים דווקא, כפי שיהיה בגאולה. וממילא אינו מתאים שכהכנה למתן תורה הם יעשו בדיוק הפוך, ילכו לישון בכדי להתפשט מהגוף והחומריות. ההוראה מזה בפשטות אלינו היא, בעומדנו עתה קודם מתן תורה, כפי שידוע שכל שנה הקדוש ברוך הוא נותן את התורה מחדש, על כל אחד ואחת מאיתנו לקבל החלטות טובות, בנוסף להתעלות האישית בעבודת השם, איך להפיץ את התורה והמצוות יותר בתוך העולם, ולהכין את העולם כולו לגאולה האמיתית והשלימה עם הרבי מלך המשיח בראשנו, תכף ומיד ממש. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד.